אוקיי, בסדר. אז תודה רבה פרופסור ריבלין על הדברים המאלפים, ועכשיו אנחנו עוברים לדוברת השנייה, דוקטור יפעת מוניקנדם, היא מרצה בבחירה בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב. היא חוקרת את התפתחותה של המסורת המשפטית הנוצרית בשלהי העת העתיקה בהקשרה היווני, הרומי וההלכתי, ובפרט בהתפתחותה של המסורת המשפטית הנוצרית הסורית. כחלק ממחקרה, דוקטור מוניקנדם עוסקת בהבנת התשתית למסורת המשפטית הנוצרית, ועל כן מתמקדת בהתפתחות ההלכה באימפריה הרומית המזרחית. ספרה האחרון, Jewish Law and Early Christian Identity, Betrothal, Marriage and Infidelity in the Writings of Ephraim the Syrian, שיצא בהוצאת קיימברידג', עוסק במסורות הלכתיות מוקדמות שהשתמרו בכתביו של אפם, נוצרי בין המאה הרביעית לספירה, ואני אוסיף שיש לנו פה, מקרה של גאוות יחידה או גאוות מחלקה, בגלל שאנחנו גאים מאוד שדוקטור מוניקנדם סיימה את הדוקטורט אצלנו במחלקה, כשהונחתה על ידי חברינו המנוח הפרופסור אהרון שמש, ויבדל לחיים טובים ארוכים, פרופסור יעקב כדורי מהמחלקה לתנ"ך. הנושא שלה היום הוא ירושה מהם בין המסורת היוונית, החוק הרומי וההלכה. בבקשה. אוקיי, שלום, אז תודה רבה על ההזמנה, ואכן... רק דבר אחד לפני שתתחילי, כדי שלא לקטוע אותך, אז שימי לב לצ'אט אם אני במידה שנתקרב לסוף הזמן הקצוב, אני אתחיל... גם אני חושבת שהאינטרנט ייפול, אני מקווה שלא ייפול לי האינטרנט, שלא ייתקע לי, אז אבל נראה, אני מקווה שיהיה בסדר. זה היתרונות והחסרונות של הזום. אז תודה רבה על ההזמנה, וזה באמת נחמד לבוא למחלקה שגדלתי בה, וחבל שאהרון לא בא, אבל בסדר. טוב, ככה. 15 ביולי, אוטוטו, בשנת 315, אולי 319, יש ויכוח על התאריך, הוא לא חשוב לנו, קונסטנטינוס, הקיסר של האימפריה הרומית, שיושב באימפריה המזרחית, מוציא צו שעתיו ילדים שירשו את אימא שלהם, הם בעלי הירושה. בעוד הפירות הולכים לאבא שלהם בימי חייו, כשהוא ימות גם הם יקבלו את זה. אומר קונסטנטינוס, בשביל שהילדים ירשו את אימא שלהם, לא צריך לשחרר אותם מראש מהסמכות של אביהם. עכשיו, כדי להבין את הצו הזה ואת החדשנות שלו, אני צריכה להסביר קודם כמה עקרונות בסיסיים בחוק הרומי. בחוק הרומי יש לאבא זכויות נרחבות מאוד על הרכוש ועל החיים של הילדים שלו, של העבדים שלו, בעצם של כל בני חסותו, ובעצם לבני החסות שלו, לילדים שלו, אין רכוש משלהם כל עוד אבא שלהם או סבא שלהם בחיים. בלי קשר לגיל שלהם, הוא הבעלים של הרכוש שלהם, ולכן ילד ירש את אמא, בעצם הילד לא ירש אותה, אבא שלו ירש אותה דרכו. וכאן קונסטנטינוס בפסיקה הזאת אומר, לא, ירושת אם היא חריגה, ואני יכול לתת לילד בעלות עצמאית עליה, גם אם אבא שלו, אם הפטריה פוטסט, אם הפטר פמיליאס שלו, שיש לו מה שנקרא פטריה פוטסטס, גם אם הוא בחיים. עכשיו אני מספרת לכם את כל זה, לא בגלל שהתבלבלתי במחלקה, אלא בגלל שאני רוצה לעסוק בהרצאה הזאת, בנושא של התמודדות עם ירושה מהם על שני צירים. אחד, התפתחות החוק וההלכה בסוגיה הזאת, והשוואה בין הדרכים השונות שבהם חוק מתמודד עם אותה שלה באזורים יחסית קרובים, במקרה הזה, זה די ברור שאנחנו עוסקים בכתובת בנים דפרין, בהיסטוריה שלה, וההקבלה שלה בהמשך שמשתנה, ההקבלה עצמה לאיזה מסורת משפטית אנחנו משווים משתנה, אנחנו נראה תהליך דומה באופי של הבעיה, במקורות ששואבים בהם, וגם בהקשר הכלכלי חברתי. וזה ייתן לנו הקשר מחודש לדיון בהתפתחות ההלכתית. עכשיו, ככל הידוע לי, ההלכה היא המערכת היחידה במזרח התיכון בשלהי העת העתיקה, שבה גבר יורש את אשתו.
כל מערכת משפטית אחרת שאני מכירה, יש הפרדה רכושית בין גבר ואשתו, וגבר לא יכול לרשת אותה, אלא אם כן יש משהו ספציפי, אלא הילדים שלו יורשים אותה, או שזה חוזר למשפחת המוצא, וזה גם המצב בחוק הרומי. גבר לא יורש את אשתו. יותר מזה, אישה לא שייכת למשפחת בעלה. לכן, אם היא מתה, הרכוש שלה, הנדוניה שלה, חוזרים למשפחה שלה, אבל בפועל, כשאמרתי, היא לא יכולה להוריש לילדים שלה, בגלל שאם היא מורישה לילדים שלה, בפועל בעלה יירש אותה. וזאת ההתמודדות של קונסטנטינוס. אז הבעיה משותפת, הרקע המשפטי קצת שונה. אז אני מתחילה קודם עם הרומאים והאימפריה הרומית המזרחית. אני עושה את זה מאוד בקצרה, אז אין לי גיבוי של מקורות, ותצטרכו פשוט להאמין לי בשלב הזה, בשלב הראשון. ככה. לא זז. הנה. ג'פרי, זה זז המצגת? כן? רואים. יופי. אוקיי, אז ככה. אז שקונסטנטינוס קובע בתחילת המאה הרביעית שילדים יכולים להיות הבעלים של הרכוש שהם קיבלו מאימא שלהם, אז כבר כמה תהליכים קרו קודם. דבר ראשון, בשנת 178 הספירה נקבע בהחלטת סנאט, זאת אומרת, החלטה עם סמכות מאוד חזקה, שילדים יכולים לרשת את אמותיהם. עד אז הם לא יכולו לרשת כי הם לא מאותה משפחה, האמא עדיין שייכת למשפחה אחרת. הם יכולים לרשת, אבל כפי שאמרתי, לא פתרו את הבעיה, מה קורה עם אבא שלהם בחיים כשהדבר הזה קורה. דבר שני, לגבי ההקשר הוא, שאנחנו יודעים גם מספרות משפטית, גם מספרות לא משפטית, שיש לחץ על אמאות להוריש לילדים שלהם, ויש רצון מצד אמאות להוריש לילדים שלהם, זאת אומרת, יש לי פה איזשהו מתח בין הציפיות האלה, לא חשוב מאיזה צד הם מגיעות, ובין המערכת המשפטית. והחוק הרומי מתמודד עם הדבר הזה לפני קונסטנטינוס בשלושה דרכים. דרך אחת היא הפקוליום. פקוליום זה רכוש של ילד שמנהל כאילו זה שלו, זה לא באמת שלו, זה של אבא שלו. והוא אומר, ילד שירש את אמא שלו, זה כאילו הפקוליום שלו, והציפייה היא שבמותו של אביו, אבא יוריש את זה ספציפית לילד הזה, ולא לילד שהגיע מאמא אחרת. הבעיה כמובן היא שמדובר בציפייה, לא בזכאות משפטית. רצון טוב זה סבבה, אם את סומכת על אבי ילדייך. ועניין נוסף שקורה, זה שהפקוליום עצמו, שהוא רכוש שקיים גם בהקשרים אחרים, כבר במאה השלישית הבעלות עליה מתחזקת, לא של אבא, אלא של הילדים, יש פקוליום שמגיע ממקורות אחרים. דבר שני, זה ההתניה של הירושה בשחרור. זאת אומרת, החוק הרומי מכיר באפשרות שאבא ישחרר את בנו מסמכותו. זאת אומרת, יהפוך אותו לבן אדם עצמאי שלא תחת הפטריופוטסטוס שלו, ולכן אמהות, ויש לנו עדויות די חזקות לדבר הזה, אמהות מתנות את הירושה שלהם בשחרור. זאת אומרת, אם תשחרר את הבן המשותף שלנו, אז הוא יירש אותי. ולכן ילד כזה יכול להיות בעלים של משהו ירש. פתרון השלישי הוא פידייקו מיסום, שזה סוג של נאמנות, האמת שזה די דומה למשהו שפרופסור ריבלין הראה לפני שנייה, שזה האם ממנה את בעלה לנאמן על הירושה. כן, זה קצת דומה לאפוטרופה. אז הוא הופך להיות בעלים, הוא זכאי ליהנות מהפירות, אבל זאת ירושה מותנית, הוא חייב להוריש אותה בבוא היום למי שהאם קבעה, וזה יהיה הילדים. שלושת הפתרונות האלה הם פתרונות שמוכרים על ידי קונסטנטינוס, והוא מתייחס אליהם בצו שלו. פשוט אומר, לא צריך. לא צריך פקוליום, לא צריך אמנציפציה, לא צריך פידייקומיסטים. זה החידוש שלו. זה לא מפתיע שהוא מכיר אותם, כי כשאני עוברת על שלושת הפתרונות האלה, אני מוצאת אותם, א', בחומר המשפטי שלפני כן, ובחומר הלא משפטי שלפני כן, הרומי. כאן
הם בעיקר מופיעים אחרי 178, זאת אומרת, אחרי שילדים יכולים לרשת את אימותיהם, זה בעיקר מופיע, אבל יש גם קצת קודם. גברים לא אוהבים את זה, זאת אומרת, אנחנו נראה הרבה עדויות לזה שגברים מנסים דרך לא לשחרר את הילדים בכל זאת לקבל את הירושה, הסכמי קדם נישואים שמנסים להתמודד עם הדבר הזה, והקיסרים מתנגדים, מגינים על זכויות הילדים בהקשר הזה. ועוד נקודה שצריך להבין אותה, שלושת הפתרונות האלה הם שונים משפטית, אבל בפועל אין הבדל מהותי. כי מה קורה בפידקינסון, בנאמנות, האבא זכה לפירות כשהוא מנהל את הירושה, ואחר כך מעביר את הנכס במותו. מה קורה בפקוליו? אותו דבר. מה קורה בשחרור? לפעמים יש חובה לתת את הפירות לאבא גם לאחרי שחרור. זה די דומה בפועל, זה לא זהה משפטית. אז אם אני לוקחת את כל הנתונים האלה ביחד, קונסטנטינוס לא עשה חידוש גדול, כן? בפועל, מה שהוא עשה זה הכרה במה שכבר מתקיים, כן? הוא מתיר לאנשים לא להשתחרר, הוא מתיר לאנשים, הוא אומר לאנשים, אל תדאגו, לא יהיו לכם יורשים, בלי קשר ליורשים שותפים, בלי קשר לרצון הטוב של אביכם. אז הוא משנה את התשתית המשפטית, אבל לא משנה הרבה יותר מזה. עד כאן מה שקורה בחוק הרומי. נמשיך לבדוק מאיפה זה מגיע. ואז אנחנו עוברים לפפירוסים שנמצאים במצרים. שוב, אנחנו תחת האימפריה הרומית המזרחית, וכאן אני צריכה לתת עוד תאריך, שנת 212, זאת השנה שבה תושבי האימפריה מקבלים אזרחות, והחוק הרומי הופך להיות הרבה יותר נפוץ, אבל גם לפני כן, אנחנו יודעים שהחוק הרומי נכנע בדרגות שונות, במקומות שונים, כבר קיים. וכאן אנחנו רואים שוב את שלושת הפתרונות שהזכרתי, פקוליום, פידקומסום ושחרור, שלושתם מופיעים בפפירוסים. העניין המעניין בפפירוסים זה שהם מופיעים אחרי 212, לפני 212, לפני 178, וגם הרבה הרבה קודם, כולל במסמכים שלא מושפעים מהחוק הרומי בכלל. הדוגמה הכי חזקה לזה, זה הסכמי נישואים שאורי יפתח חקר, שיש בהם שורה מאוד מעניינת, שבה כתוב שאם כל אחד מבני הזוג מת לפני השני, מי שנשאר בחיים יירש אותו עם הילדים המשותפים. עכשיו, בהסכמי קדם נישואים האלה לא כל כך ברור מה היחס במה שהאב או האם, כן? כל אחד, מי שנשאר בחיים, יורש ומה הילדים יורשים, אבל בפועל מה שברור זה שהאב או האם יכולים להשתמש בנכס, ובמותם זה עובר לילדים שנותרו, פירות, נכס. אותו דבר כמו שראינו. רואים את אותו הדבר בצורה קצת יותר חריפה, גם בצוואות שמנוסחים בצורה קצת אחרת, שהכי מוקדם מהצוואות האלה, שאני מצאתי זה מהמאה השלישית לפני הספירה. עוד משהו, אנחנו גם רואים עדויות מאוד מעניינות על זה שלילדים יש נכסים ואף שהם יורשו מאמותיהם ואף אחד לא אומר להם זה לא שלכם. זאת אומרת, גם עדויות כאלה יש לנו לפני 212, לפני 178, לא אחרי. עכשיו, המסמך הכי מעניין בהקשר הזה הוא צו שניתן בשנת 89 של הפריפקט, כלומר של הנציג הרומי. במקרה הספציפי הזה, מדובר בנציג שקוראים לו מרקוס מתיוס רופוס, הוא אומר ככה, אתם חייבים, אם יש לכם אדמות, אתם חייבים לרשום אותם בארכיון, ואם יש לילד נכסים שלאחד מההוריהם יש זכות עליהם, צריך לציין את זה בארכיון, כן, זה סוג של הערת הזרה, כי מישהו ירצה לקנות את זה, והוא צריך לדעת שיש למישהו אחר זכויות בנכס. כלומר, מזה אני יודעת שבשנת 89 הנציג הרומי במצרים כבר מכיר בעובדה שיש לילדים נכסים שהם ירשו, שלאחד מהוריהם יש עליהם זכויות. אז לאור מה שראיתי עד עכשיו, נראה שמדובר פשוט בזכות לפירות שקיימת עד מותו של ההורה, אבל הבעלות היא של הילדים, לכן הם אלה שרושמים את זה בארכיון,
כמו שכתוב בהסכמי נישואים, כמו שכתוב בצוואות. אז הדוגמה שיש לי בהקשר הרומי היא כזאת, והיא מאוד מתאימה לדוגמאות אחרות בחוק הרומי. יש לי נוהג יווני, והחוק הרומי בולע את הנוהג היווני ומכניס אותה לתוך המערכת שלו. בנוהג היווני, בן אדם מוריש לבן הזוג הנותר את נכסיו, בתנאי שזה עובר לילדים אחר כך, או מוריש להם באיזשהו סוג של בעלות משותפת שהיא לא לחלוטין חדה. וזה שוויוני בין גבר ואישה. זאת אומרת, או שאבא מת או שהאימא מתה. מי שנותר נהנה מהנכסים, צריך להוריש אותם לילדים. הבעלות הזאת לא מתאימה לחוק הרומי, כי היא לא מתאימה לכל הקונספט של פטריה פוטסטס, ולכן, והיא גם לא מתאימה להתפיסה של חוזים כל כך הדדיים במערכת של פטריה פוטסטס, שהיא מאוד מאוד מוטה לגבר, אבל בכל זאת, הנציג הרומי כבר מכיר את זה בשנת 89 לספירה ומקבל את זה, ולכן כל שלושת הפתרונות, כפי שאני רואה את זה, מתייחסים למציאות הזאת שהיא מציאות קיימת ואנשים עושים אותה ומנסים לתאר את זה בכלים של החוק הרומי, אומרים אוקיי זה פקוליום, אוקיי זה זה. עד שבשנת 315 קונסטנטינוס מבטר ומכיר בנוהג הזה, אגב הוא גם מזכיר את החיוב לרישום בארכיון כבר בצו שלו. אוקיי, אז מה שעשיתי עכשיו זה ללכת אחורה. ולראות איך נוהג יווני נכנס לחוק הרומי, והוא קוראים לחוק הרומי להתמודד עם הלחץ הזה של הורשה של אמהות לילדים שלהם, מה שהן רוצות ומה שמצופה מהם, והרצון שזה לא יגיע לאבא. כל זה נכון לגבי האימפריה הרומית המזרחית. עכשיו, שאלה קטנה, מה קרה עם זה הלאה? איך הוא מתקבל? לא בקלות, אף אחד לא אוהב לוותר על כוח. החקיקה בנושא בשנים שאחרי קונסטנטינוס, מיד, אפילו מיד בחקיקה של הבן שלו, קונסטנטיוס, משקפת את המאבק הזה, אנחנו נראה שינוי בשפה שבה הוא מתייחס, ובעצם הוא אומר בהתחלה זה שייך לאבא, רק שייך טיפה פחות, הוא לא אומר כל מה שקונסטנטינוס אבא שלו אמר, אז, ורק לאט לאט זה מתרחב לאט, כלומר לוקח לו עד שנה 379 להרחיב את העיקרון הזה מירושת האם לירושת אביה שלהם, זאת אומרת קיבלת מסבא מצד אמא, לוקח לזה זמן ויש כמה חקיקות לפני כן, זה במזרח, במערב זה אפילו עד שנה 395, אבל בסוף זה נכנס, ובמאה השישית לספירה, עד אז כבר אפילו את הזכויות על הפירות, וגם הם נעלמים. איך זה מתפתח? שוב, זה מורחב ומורחב עם הרבה קשיים, ונעלם. והדבר הכי חשוב זה מה עוד קורה. וכאן אני רוצה להבין את זה, זה לא רק אימוץ של נוהג יווני, יש כאן עוד מערכת שלמה של שינויים ולחצים. אז דבר ראשון שאנחנו רואים, במאות האלה, במאה השנייה, במאה השלישית, במאה הרביעית, זה התמודדות הולכת וגוברת עם דרישות של נשים לקבל זכויות על הילדים שלהם. למשל, הזכות לאמץ ששמורה רק לגברים, כי רק להם יש פטריה פוטסטס, פתאום אנחנו נראה הכרה בזכות הזאת מוגבלת, לא משפטית, מוגדרת בצורה קצת שונה, ואנחנו נראה הכרה בזה. למשל, הסיפור של אפוטרופסות על ילדים שאביה מת, בהתחלה אמא לא יכולה להיות, ולאט לאט הזכויות שלה באפוטרופסות הזאת גדלות. זה אחד. שינוי נוסף שאנחנו רואים גם אחרי מהמאה השלישית, זה שינוי בזכויות של ילדים. למשל, האם קטינים יכולים לרשת, ללא הסכמת אביהם? קונסטנטינוס עצמו הוא זה שיגיד, כן, לאט לאט, בהתחלה הוא אומר, אפשר אישור שופט, ואחר כך זה קצת מתחזה, אבל יש יותר ויותר הכרה בילדים כישויות משפטיות עצמאיות, והשינוי הכי חשוב זה הנכסים המדוברים בערך שלהם. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על נדוניה, אבל לאט לאט לתוך הדיון הזה נכנסים גם נכסים אחרים שלהם. הנדוניה, צריך להבין, היא
מה שאמור לממן את האישה במהלך נישואיה, או את האישה וילדיה במהלך נישואיה, והיא לא מתפקדת בתור ירושה מוקדמת של האישה מאבא שלה. הערך שלה נמוך יותר, אבל לאט לאט היא הופכת להיות נכס יותר ויותר גדול, היא מתפקדת יותר ויותר בתור ירושה מוקדמת, ואז אנחנו רואים את השינוי בהתייחסות אליה, זה גם זה קורה בערך במאה הרביעית. למשל, ילדים יכולים להתנגד מזה שאישה תשתמש בנדוניה שלה לנישואים שניים, כן, הרי מדובר פה באישה שאולי בעלה מת, האם היא יכולה להשתמש בזה? ילדים יכולים להתנגד, הם אומרים, סליחה, זה הירושה שאת קיבלת עבורן. בהתחלה הם יכולים להתנגד אם היא מעבירה יותר משלושת רבעי, זה ב-357, אחר כך זה כבר שליש. אז הערך של הנדוניה ושל הנכסים שיש לאישה, כל הנכסים, הולכים וגדלים, וגם הזכאות עליהם משתנה. זה בא לידי ביטוי גם בדיון המשפטי. כי שימו לב מה קורה בשנת 428. בדיון נוסף, שוב על זכויות הילדים בירושת אימם, מגיעים נימוקים שלא שמענו עד עכשיו. והנימוקים הם כאלה. יש לדאוג שמה תמנע נדיבות ההורים כלפי ילדיהם בגלל כניסת החשש הזה, שיאבדו את הנכסים. לא שמעתי את הנימוק הזה קודם, כן? זאת אומרת, זה קורה בשנת 428 לספירה, וזה מצביע על השינוי הזה בתור תפיסת הנדוניה, היא כבר סוג של ירושה מוקדמת, וכמובן, והסיבה היא, הורים יחששו לתת נדוניה לבנות שלהם. עוד שנייה נגיע לדיון האמורי, אבל אני חושבת שהרמז המטרים כבר כאן. Okay. זאת הייתה ההקדמה שלי. עכשיו נעבור לכתובת בנים דחי, שאני מניחה שפחות חלק מהקהל כבר מכיר. אז זאת המשנה בכתובות, ויש חלקים מהסעיפים האלה גם בתוספתא. מציינת רשימה של תנאי בית דין, שאדם צריך להכניס לכתובה. אבל גם אם הוא לא הכניס, זה בסדר, הם בתוקף, כי הם תנאי בית דין. עכשיו, תנאי בית דין זה משהו שהוא בדרך כלל מאוד נפוץ, לכן הוא נהיה עדיפות. הרשימה הזאת כתובה בארמית יהודאית, במשנה, וכבר אמרו, הרבה מאוד מהסעיפים האלה מצאנו במסמכי נישואים שנמצאו במדבר יהודה, לפעמים חלקם, לפעמים כולה, לפעמים בסדר אחר. כל המסמכים האלה, לא כולם יש לי את התאריך שלהם, הם משנת 70 עד שנת 130, כתובים גם בארמית היהודאית הזאת, או ביוונית, וקשה מאוד להצמיד אותם לקהילה ספציפית. זאת אומרת, חלק מהתנאים זה ביוונית, חלק בארמית. חלק מגדיר, המסמך עצמו מגדיר את עצמו כדת משה ויהודאי, חלק לפי הנומוס היווני. חלק התאריך מסומן לפי השיטה העברית, חלק לפי השיטה הרומאית, זאת אומרת, אני לא יכולה למצוא פה שיטתיות בכלל, מנהגים שלי, לפעמים דברים שמהמשנה הדת זה המנהג הגלילי, המנהג היהודאי, אז זה כנראה אומר שהתנאים האלה הם מאוד נפוצים, והם לא שייכים לקהילה ספציפית, ולכן זה מאוד סביר שהם הופכים להיות תנאי ביתי. זה דבר אחד. דבר שני שאנחנו יודעים, כפי שטען סאטלו, שהם משקפים חברה שבה הנדוניה משמשת למימון האישה, או האישה וילדיה במהלך חיי הנישואים, היא לא נדוניה מוקדמת, היא לא ירושה מוקדמת של האישה מאביה, כמו במקרה הרומאי המוקדם, כן, התקופה שמקבילה לזה. ודבר שלישי שאנחנו יודעים זה שהם משקפים בחלק מהמקרים, בעיקר במה שכתוב ביוונית, אבל לא רק, נוהג יווני, שגם זה דומה למצב הרומי, זאת אומרת בעצם יש לנו פה איזושהי מערכת יוונית שפרוסה פה על הכל, והיא נכנסת למסמכים האלה. עכשיו, אני לא אעבור על כל התנאים, אפילו לא על אלה שרלוונטיים שאפשר להפיל אותם, אני אתמקד באחד, והוא זה. לא כתב לבנים דחין, דאב לך מיני, אינו נרתון כסף כתובתך, יותר על כל כהון, ואם אך כהון, חייב שבו תנאי. ואת זה אני משווה לאחד מהמסמכים האלה, פרפירוס מרובעת 21, שלצערי אין לו תאריך,
אבל הוא איפשהו שם, נגיד בתחילת המאה השנייה לספירה או משהו כזה. שימו לב, וזה אגב מופיע שאריות של זה גם במקומות אחרים. המשנה מוסיפה משפט, יתר כל כהון דעים אחרון. כן, זה לא מופיע בפירוס. ועוד הבדל זה, אם את תלכי לעולמך לפניי, אם אני אלך לעולמי לפניי, כן, אם את צוות עולמך, תלך מקדמי. עכשיו, יש כאן שני עניינים. דבר ראשון, הירושה, והירושה לילדים ספציפיים, שזה מה שחשוב, כן, יתר חולקיון דעים אחרון, כלומר, יש כאן התחלה ששינו התפקיד של הנדוניה, מרחוש משמש במהלך הניסויים, אבל בואו נחשוב מה יקרה כשאני אמות, אם את אמות, אם אני אמות, מה שלא מופיע במשנה. לרחוש התפקיד שלו לעבור לילדים, וספציפית לילדים האלה. עכשיו, מה שאנחנו לא רואים בשקופית הזאת, זה שאחד הדרכים לראות את זה, זה גם באמצעות השורה שהדגשתי, וגם באמצעות שינוי סדר של הסעיפים. זאת אומרת, בפפירוסים, בעיקר היווניים, מורבת, 115, 116, מבנה הוא הדדי, קיים גם בארמיים לפעמים, אם הגבר מת עם האישה הקודם, מתה, דומה למבנה של הפפירוסים היוונים ממצרים, במשנה זה לא המצב, והדגש הוא על ירושה לבנים, ואחר כך ירושה לבנות. זה לא הדגש של פפירוס מורבת, כאמור, מדובר בכסף שהוא לא ירושה, אלא כסף שהוא, אם מישהו מת, אז אפשר לרשת אותו. ב' המשנה היא לא מערכת כל כך הדדית כמו המסמכים האלה, אלא מערכת שמתמודדת עם שאלה אחרת, מתמודדת עם השאלה שגבר יורש את אשתו, וזו הנקודה השנייה. התוספת הזאת מדגישה עד כמה התנאי הזה בעצם מנוגד להלכה, כן? ההלכה הבסיסית היא שבעל יורש את אשתו. אם היינו הולכים לפי ההלכה הזאת, הבעל יורש את הכתובה, היא נכנסת כל מאגר הנכסים שלו, וכשהוא ימות, אז כל ילדיו יחלקו בה. וזה לא מה שקורה כאן, וזה מצוין במפורש, וזה גם הדיון המוראי אחר כך. אז כלומר, בגלל שמשהו נפוץ כל כך ומופיע במסמכי הנישואים, מכניסים אותו למרות שהוא סתירה מהותית. עכשיו, מה שעשיתי כאן, אני יכולה לעשות גם בשאר הסעיפים, אין לי זמן. למשל, תנאי בננו בן, שהופך להיות מסעיף שעוסק במזונות של הבנות, כפי שהוא מופיע במסמכי נישואים האלה, הוא הופך להיות סעיף שעוסק בירושה של הבנות, וגם ירושה של הבנות היא לא, היא מנוגדת להלכה. יש מאמר של אמרם טרופר מאוד משכנע בהקשר הזה. וככה גם בשאר הסעיפים. אז יש לי תנאי בית דין, הוא נכנס, הוא מנוגד, והוא בכל זאת נכנס להלכה, ואת רוב הסעיפים, לא את כולם, אפשר למצוא החל מהחומר התנאי, מבלי לציין אפילו שזה תנאי בית דין, אלא בסדר. אוקיי, אז נכנס לי תהליך נוהג יווני, שהוא למעשה אגב קצת נוהג שמי, כי אגב כתובת בנין דחרין, מצאו אותה גם בכלל באוסטרקון אדומי, מ-176 לפני הספירה, זאת אומרת, הדבר הזה הוא כנראה קצת נוהג שמי, לפחות חלק, נכנס למסמכים, משם נכנס לבית הדין, וזה אחד, תהליך השני, מכסף שהמשמעות שלו דאגה לקיום במהלך הניסויים, הוא הופך להיות דאגה לירושה, שזה התהליך המקביל לחוק הרומי. אוקיי. אבל, גם השלב האחרון הוא שלב מקביל. בירושלמי, ואחר כך גם בבבלי, מופיע המשפט המוכר הזה, רגע, סליחה, זה הסידור ההיסטורי של הדבר הזה, הכחול זה הפפירוסים, ואז שימו לב, להנמקות. ההנמקות מתחילות להופיע רק בירושלמי, ואחר כך בבבלי, אני לא יודעת מתי. זאת אומרת, רבה מיודור שלישי לאמוראים, אבל הבעיה של התיארות של הירושלמי, ידברו על זה בטח במושב הבא. ושימו לב, ההנמקה אותו דבר. אז אם תאודוסיוס וולנטינוס אומרים לסנאט, יש לדאוג שמא תמנע נדיבות ההורים כלפי ילדיהם, בגלל כניסת החשש הזה, כן, שיאבדו את הנכסים,
כאן, עד אדם הרבה, וכדי שיהיה אדם מצוי, ניתן לבנו, לביתו בעין יפה, ובנוסני שייתן לביתו כבנו. זה פחות או יותר אותו נימוק. זה נימוק שמשקף את החשש שהדבר הזה הולך ללכת לא לילדים שלי. זאת אומרת, אני אתן את זה הבת שלי, ולאן זה ילך? וזה מקביל למה שקורה בשנת 428 בחוק הרומי. אז ההקבלה, אני רוצה לסכם, ההקבלה שאנחנו רואים כאן היא הקבלה בהתמודדות, כן? יש לי כאן את אותה בעיה, והבעיה היא בעל יורש את אשתו. יש לי הקבלה בתהליך, אימצתי מסורת משפטית יוונית באופן חלקי והתאמתי אותה למערכת שלי, ויש לי הקבלה במהלך הכלכלי של שינוי התפקיד של הנדוניה או הכתובה, והפיכתה לירושה מוקדמת לבת שמתחתנת. כמובן זה קשור להקבלה במהלכים נוספים שקוראים בתקופה בין התנאים לאמוראים, או בתקופת הרפובליקה והאימפריה והתקופה שאחריה, שזה עליית מעמדה של המשפחה הגרעינית, ועוד כמה דברים שלא הזכרתי. עכשיו, החוק הרומי וההלכה לא זהים, אבל הם מתמודדים בדרכים דומות עם שאלות דומות במערכת שונה. והשאלות מושפעות מההקשר החברתי שכל זה מתפתח באימפריה הרומית המזרחית. עכשיו, כשאני משווה בין ההתמודדויות האלה, אני מראה את ההקבלה בהקשר ההיסטורי הרחב שלה. ובמקרה שלנו ההלכה, בהתחלה קשורה בהקשר היווני והשמי, במסמכים ממדבר יהודה, אבל בהמשך ההקשר הזה המתאים הוא ההקשר הרומי, שמלמד על שינוי במעמד הכתובה והפכתה לירושה. אז נכון, היווני והשמי חשוב כדי להבין את כתובת בנין דיכרין בהקשר שלה במשנה, אבל השינוי שחל בה, בדוגמה הקטנה שנתתי כאן, ובעצם בכל הדיון המוראי, יותר קרוב למה שקורה עם באימפריה הרומית המזרחית, בחוק הרומי. תודה רבה. כן. תודה רבה, תודה רבה דוקטור מונקנדם על ההרצאה מאוד מאוד יפה ומאלפת. יש זמן לשאלה אחת או שתיים?